אימא שלי פעם בשבוע מכינה המון המון אוכל שווה ויורדת לבסיס של אח שלי ומפנקת שם את כל החיילים. פעם היא עושה שניצלים, פעם היא עושה חומוס בשר. אמרתי לה, אימא, תעשי סמבוסק מטורטיה, זה מה זה קל? אמרה לי, אבל אליה, איך עושים? אמרתי לה, בואי, אני אעשה לך סרטון ואני אעשה גם לעוקבים שלי שגם אתם תדעו איך מכינים. אז מה שצריך זה רוטב פיצה, גבינה צהובה וזיתים. נשים את זה על חצי טורטיה, לגלגל את זה ולקפל את זה כמו משולש ולסדר את זה ככה היטב. לדחוף עם האצבע הכל בפנים ולקפל את שתי הקצוות פנימה, להדק היטב את הקיפולים וזהו, זה מוכן. לוקחים ביצה תרופה, מורחים ככה יפה מעל, מפזרים המון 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 סומסום ואופים ב-180 מעלות רבע שעה. ממש ככה, וזה יוצא קריספי וכל כך כל כך טעים. אני אומרת לכם, לא רק חיילים יעופו על זה, כולם עפים על זה. תמיד אני מכינה את זה וזה נגמר ראשון. נותנים את הביס עם הגבינה והכל נמתח והכל טעים וזה, והמתכון הכתוב נמצא אצלי באתר.